מספר השלמות, לא את כולם, אבל מספר השלמות שנראות לחיוניות לדברים שדיברנו על ידיעת האישה, כיוון שזה בעצם גם נושא שאנחנו עוסקים בו באבני מילואים. אז היום נלמד את זה בלי אבני מילואים, כי גם ניגע באבני מילואים, אבל נראה קודם כל כמה דברים בסיסיים בדבר הזה. אני חוזר בעצם השאלה האחרונה שעסקנו בה, נגיד עליה מילה אחת לא יותר. כן, אנחנו הגענו למסקנה לדעת רוב שיטות הראשונים, לא כולם, שאביה מסוגל לשמור עליה, שלא תהיה משלחה והיא חוזרת, חוץ מרשי והיש מפרשים בתוספות, או שלא יכול לשמור עליה, או שגם אם הוא יכול לשמור עליה, זה פגם בקריטות, כמו שאמרנו, לפחות בשוטה, גם אם בקטנה, אין כאן פגם בקריטות, כיוון שזה דבר שעשוי להפסיק. וההבדל הזה בין שוטה לקטנה עולה ברטווה. אנחנו שאלנו גם אם אביה שומר עליה, אם יש לזה משמעות, בחשש להתפקרותה, כלומר שינהגו בה מנהג הפקר. וכאן אנחנו מכירים את רבי יצחק בבבלי ואת רבי ינאי בירושלמי, שטוענים שאנחנו חוששים שהם הינהגו במנהג הפקר, משהו שאביה לא שומר אותה, לפחות לא בשוטה. וכאשר הערביה, על פי גרסתו בירושלמי, סובר שהגירושין לא חלים אפילו בדיעבד, אם אתם זוכרים, על פי גרסתו, רוב הראשונים מבינים, כן, כלומר, זה מעניין, יש לנו מחלוקת משולשת, כאשר יש תכתובת בין רבנו שמחה לרביה, כן, זו התכתובת שהייתה לנו שם, רבי שמחה משפרה, מול הרביה, ושניהם מהווים שיטות קיצוניות. כלומר, לרביה, אפילו בדיעבד הגירושין לא חלים, לרבינו שמחה, אפילו לכתחילה מותר לו לגרש אותה, מכיוון שהוא טוען שלהלכה, אנחנו לא חוששים להפקר, כלומר, עלי בדווי רבי ינאי בבבלי, ורבי זירא ורבי זעירא, בבבלי נקרא רבי זירא, רבי זעירא ורבי אילא בירושלמי, בכלל אין התקנה, אין החשש להם מנהג הפקר, ולכן מותר אפילו לכתחילה לגרש אותם. רוב הראשונים, אלה שהם לא בתכתובת בין רבנו שמחה לרביה, מבינים, וזוהי הבנה פשוטה, וזוהי הגרסה שלנו, שלכתחילה אסור לגרש אותה, אבל אם גרש אותה מגורשת, להלכה הדבר הזה הוא מחלוקת בין המחבר והרמ"א. כן, כלומר, המחבר אומר שבדיעבד מגורשת, הרמ"א לא ברור, אבל הוא מביא, ויש אומרים שגם בדיעבד איננה מגורשת, בפשטות נראה שהוא גם פוסק כך שאפילו בדיעבד היא איננה מגורשת. כאן גם כן חשוב לדעת מה קורה בשוטה לעומת קטנה. בשוטה, שוב, חוץ מרבנו שמחה, אז משמע מכולם שחוששים שמה ינהגו במנהג הפקר, ואמרתי, לא מצאתי מישהו שסבור שאביה של שוטה, שוטה גדולה, אביה של שוטה גדולה יכול לשמור עליה. גם רבנו שמחה שמקל, כנראה בגלל שהוא לא גוזר ולא חושש, אבל לא בגלל שהוא סובר שאביה יכול לשמור עליה. לא מצאתי מישהו שאומר בפרש שאביה יכול לשמור עליה. השאלה, מה קורה בקטנה? לקטנה יש מבחינה זאת שתי מעלות על שוטה. אחת, לאבא קל לשמור יותר על ילדה קטנה מאשר על בחורה גדולה. על אחת כמה וכמה אם היא שוטה, שקשה מאוד לשמור עליה. והיתרון הנוסף של קטנה, כמובן תלוי עד איזה גיל, אבל שקטנה נחשבת כזאת שאין לה תאווה, או שהתאווה שלה יותר קטנה, וממילא היא גם פחות תמסור את עצמה, וגם לאנשים יש פחות חשק להתעסק עם קטנה שאין לה תאווה לכל הדבר הזה. אז כאן אומרים התוספות בקידושין בדף מ"ג,
והוא אומר, אבל גם דאמר הטעם דמשום גרירה אסור, וגרירה לדעת רוב הראשונים זה לא גרירה לבית בעלה, אלא גרירה להפקר. זוכרים את זה, כן? גרירה או גדירה. הוא אומר, אבל גם דאמר הטעם דמשום גרירה אסור, הנמלה בגדולה והיא שותה. לפי שיש לה תאווה ובני אדם להוטים אחריה. הוא אומר, נהי שאינה חוזרת. מכל מקום איקה למחש בשום גרירה, אבל בקטנה, דלב בת תאווה עליקה למחש כלל ומתגרשת, כלומר לקטנה ניתן לתת בנושא הזה גט, אם אני פותר את הבעיה של יד ביודעת לשמור גיטה, או שיש לה אב שמקבל את גיטה במקומה וכדומה, ומה שנותר לי זה רק החשש שהיא תתפקר, אז הוא אומר קטנה דלב בת תאווה עליקה למחש ומתגרשת, כלומר, קטנה עליו בת תאווה, כמובן כאן שאלה מה זה קטנה, כן? כלומר, שאלה אם בת 11 וחצי, או מדובר קטנה שעלית לתאווה, כלומר, רק יותר קטנה, כן? וכדומה, לא לגמרי ברור הדבר הזה. כן, לעומת זאת, בשוטה אני קורא את התוספות ביבמות, שם בסוגיה יבמות קי"ג, ועוד יקבנאו יש לה פעמים שוטה ופעמים חלומה, מה נאמר שגרירה אסור? שאין האב יכול לשומרה מן ההפקר, דברים ברורים, אין האב בשוטה, אין האב יכול לשומרה מן ההפקר, יש כאן הבדל בין גדולה לבין קטנה, ואם אני רוצה בבבלי לדבר על השיטה הזאת, אז שוב אני מזכיר מה שנזכר, אמר אביי, אני קורא בדף עין א', עמוד ב' בגיטין, אמר אביי הפננה מתנינה, נשתת לא יוציא, נתחרש הוא נשתתה לא יוציא עולמית. מה ההבדל בין לא יוציא ללא יוציא עולמית? אז הגמרא מסבירה, מנסה לדחות את זה, אבל בסופו של דבר נותרת בהסבר הזה, שלא יוציא זה רק דרבנן, דרבנן, לא יוציא עולמית, משמעות הדברים מדאורייתא. כלומר, אם הוא נשתתה, אז ודאי שלא יוציא מדאורייתא, בגלל שאין לו דעת מגרש, כי הוא נשתתה. אם היא נשתתת, אז כתוב לא יוציא, לא, לא יוציא עולמית, משמע שזה רק מדרבנן, ונאמר לכדי רבי יצחק, דאמר רבי יצחק, דבר תורה שאותה מתגרשת, מדידה והפיקחת בעל כוחה, כלומר אין לי הבדל בין ידיעה לבין רצון, ומה הטעם אמרנה מתגרשת, שלא ינהגו בה מנהג הפקר. שוב אני מזכיר שיש לנו שלוש נפקמינות, וכולם זוכרים את זה, ואני, פה אפשר לדלג, אני רוצה לקרוא את הריטב"א, ואני חוזר שוב לעניין של קטנה. אומר הריטב"א בחידושים מכתב יד, כלומר בחלק הראשון בכרך, ורבנן הוא דגזרו בה שלא ינהגו בה מנהג הפקר. ואחר כיוון דאית לאב, אפילו מדרבנן נמי מגרשה, דלא ינהגו בה מנהג הפקר. אבל כתב ממשיך ואומר, לגבי שותה חוששים, אבל קטנה, דכל יום המתוסף בדעתה, ליקבה היגזרה. כלומר, הריטב"א מסכים עם התוספות שבקטנה לא גזרנו משום מנהג הפקר. אבל שונה התוספות מהריטב"א, שלדעת התוספות למה לא גזרו בקטנה? כי אין לה תאווה. לדעת הריטב"א למה לא גזרו בקטנה? כי יש לה קצת דעת. כן, והדעת שלה הולכת ומתגברת, אז לא רצו לגזור בה. גם אם אין לה דעת היום, אבל אני לא גוזר מה יהיה השבוע, אני גוזר מה יהיה בעוד שנה, שנתיים, ובינתיים מתוסף בדעת. אתם רואים נפקמינה בין התוספות שאומר לכתאווה, לבין הריטב"א שאומר בגלל שיש בה קצת דעת? מה? קטנה יפה מאוד. קטנה שותה. כן, את הנפקמינה הזאת רשמתי וניסיתי לחפש כל מיני פרטים, אבל כמובן הנפקמינה היא בקטנה שותה, שקטנה שותה אין לה תאווה, אז ממילא מי שבא מצד תאווה אין מה לגזור בה, מי שבא מצד דעת אז אין לה דעת.
אני עובר לנקודה בירושלמי, שהוא דיבר על עיתים שוטה ועיתים חלומה. אז שוב, משום גזירה שמה ינהגו ומנהג הפקר, ודאי שצריכים לחשוש. בגלל העיתים שוטה. השאלה האם כשאני מדבר על משלחה והיא חוזרת, או כשאני מדבר על כך שאין לה יד לשמור את הגט, שהיא שוטה, ועיתים חלומה, משמע שהעיתים שוטה ועיתים חלומה, אז אם זה מטעם יד, שיש לדעת לשמור או אין לדעת לשמור, אז משמע שהגט חל. כלומר, משום מנהג הפקר אני חושש ואסור לגרש אותה. אם זה רק משום יד לשמור, אז הגט חל. לא ברור בירושלמי, האם הגט חל דווקא, כשהוא מגרש אותה כשהיא חלומה, או הגט חל גם כשהוא מגרש אותה כשהיא שותה, והגירושין יחולו כשהיא תהיה חלומה. כן. כלומר, משהו דומה לכנסי שטר חוב זה, והגירושין יחולו, שהוא יגיד לה, הגיתך, בעוד שבועיים. ראינו דברים כאלה גם בשותה וחלומה, מסתימת התוספות אני קורא, וכן פעמים חלומה יש לעיתים, כלומר לעיתים היא חלומה, יכולה לשמור את גיטה. יש לעיתים שיכולה לשמור את גיטה, מסתימת התוספות משמע, שאפילו אם הוא נותן לה את הגט, בלי זה, כמו נותן גט לאישה ישנה, כן, הרשב"א כמובן מתחבט בזה, אבל כמו מי שנותן גט לאישה ישנה, ודאורה אומר לה, הגיטך, אז ככה נותן גט לאישה שותה. כשהיא חלומה זה יהיה גט. כן? הוא נותן לאישה את הגט בתורת שטר חוב, ואחרי כמה ימים אומר לה שזה יהיה גט ואז זה גט, אז גם כאן נותן לה כשהיא שותה, ואחר כך היא חלומה, הרי הדבר הזה גט, גם ברוויה ככה משמלים. הוא אומר, פעמים שותה, פעמים חלומה, מה דאמר משום גדירה אסור? למען דאמר שאינה יכול לשמור את גיטה, יש לה עדים, הוא גורס, לא יש לה עיתים, אלא יש לה עדים, והיא יכולה לשמור גיטה. כן? כלומר, היו עדים על מעשה הגירושין, היא יכולה לשמור את גיטה, גם אם היא תתחיל לשמור אותו רק בעוד שבוע. ברמה, הרמה אומר דברים ברורים מאוד, אבל בעיתים, זה בקוף יוטי צעיביו, אבל בעיתים שותה ועיתים חלומה, וגרשה בעת חלימתה, כן, מפני שהיה נראה שתישאר כך, לא מהדרין על עובדה וכולי, כלומר נחשבת כמגורשת, כן, והוא אומר, אבל הוא מגביל את זה, רק למקרה שהוא חשב בעת חלימתה, שהיא נשארת בריאה לתמיד. כן, קרה משמע. ומפני שהיה נראה שתישאר כך, אבל זה כנראה כדי לעקוף את הגזרה שינהגו במנהג הפקר. כן, אז אם גירש, לא מאדרינן עובדה. אבל משמע שצריך לגרש אותה רק בעת חלימתה. כן, זה אני קראתי ברמה. וגם בתוספות בקידושין אומר, אני קורא, עיתים שותה ועיתים חלומה, למען דמם שהוא גרה אסור לגרשה לכתחילה, דילמה ינהגו במנהג הפקר, למען דמם המשלחה וחוזרת, זו אינה חוזרת, כשמגרשה שהיא חלומה, ויכול לגרשה כשהיא חכמה. משמע בניגוד לשני המקורות הקודמים שהבאנו, יכול לגרש אותה, רק כשהיא חכמה, עוד מקור ראיתי בתוספות, למען דאמר לפני גירה אסור, כיוון דקיבלה גט כשהיא חלומה, הרי באותה שעה משלחה ואינה חוזרת. כלומר, יש לנו כן מקורות שונים בדברים האלה, ואני רוצה לנסות להסביר את נקודת המחלוקת, וזה בעצם קשור לטיב הפסול, שלדעת התוספות כל הזמן, זה משום משלחה והיא חוזרת, הוא אומר את זה גם כאן, כן? טיב הפסול של משלחה והיא חוזרת. שוב, אנחנו אמרנו שהטיב הפסול של משלחה והיא חוזרת, שאלה אם מדובר פה על פסול מהותי, או מדובר פה על פסול בגלל תקלה בפועל. כלומר, אם הוא משלחה והיא חוזרת, אז אמרנו, אם אין הנפקמינה, אז גירושין לא יכולים לחול כשהם לא יכולים לבוא לידי ביטוי. מה זה?
זה פסול במהות, בשורש, או זה איזשהו פסול שמתלבש על הגירושין, ואומר, במצב כזה אתה לא יכול לגרש. אני אסביר את ההבדל, מה אני מתכוון. כשאדם אומר לאישה, הרי את מגורשת חוץ מפלוני. אז כאן דבר שאנחנו לומדים אותו בסוגיות, ולכולם אמרו שזה פסול מהותי מאוד. כן, זה פסול גמור, וצריך לקחת את הגט ממנה ולתת לה מחדש. אז אני אומר שוב, כשמגרשת חוץ מפלוני, אז כאן לכולם אמרו שזה פסול גמור, הוא צריך לקחת את הגט מידה, וצריך לתת לה עוד פעם, וכתר, כלומר, פסול גמור, זה לא פסול באיזה פרט. וכאן זאת השאלה, כשאדם נותן גט לאישה שותה, מהנחה שיש לה יד, אם אין לה יד, אז הוא לא עשה כלום, אז אין לה מה לדבר. אבל מהנחה שיש לה יד, אלא רק משאב, כיסאון הידים הוא משלחה והיא חוזרת. וכאן השאלה, אם הנתינה, יש כאן גרס למעשה נתינה לגירושים. ויכול להיות שהגט יחול, כשיתבטל המשלחה והיא חוזרת, כלומר כאשר היא תהיה חלומה. כלומר, אם בעוד חודש תהיה חלומה, ובינתיים הגט ביד שלה, והיא שומרת אותו, אז בעוד חודש, כאשר היא כבר לא בגדר שלך מבוזרת, אז היא תהיה מגורשת. הייתי אומר אפילו יותר מזה, שאולי אפילו מגורשת כשהיא שותה, כי היא לא בגדר שלך מבוזרת, שהרי יום אחד היא תמין שעשו לה לפנות. אני מעלה את זה ככה, ואז יכול לגרש אותה גם כשהיא שותה. או אם נלך כמו הרמ"א, וכמו שראינו בתוספות ביגמות, היא קיבלה גט כשהיא חלומה, או בתוספות בקידושין ויכול לגרשה כשהיא חכמה, משמע רק אז יכול לגרש אותה, כאן משמע שזה פסול מהותי, ולכן אם היא מקבלת את הגט כשהיא חלומה, זה גט, אם קיבלה אותו כשהיא שותה, אז לא עשינו כלום, וצריך לטול את הגט מחדש ולתת לה מחדש, כמו שאני אומר, יש בזה כנראה איזושהי מחלוקת שהבאנו אותה כאן. זהו, אני מותח קו, ואנחנו עוברים לסוגיה אחרת, מהותית מאוד, שקשורה מזה. ואני שואל, על פי רבי ינאי בירושלמי, ועל פי מה שאמרנו בבבלי, רבי יוחנן אמרנו שהיא לא יודעת לשמור ביתה. החיסרון זה שהיא אינה יודעת לשמור ביתה, וממילא היד שלה אינה יד, זה לא יד ששומרת. דיברנו בשאלה לשמור ביתה כגט או לשמור ביתה כחפץ, על זה כבר דיברנו, זוכרים, נכון? אבל השאלה שלי לא יודעת לשמור ביתה. בואו נגיד, היא בת פחות מצרור מזורבו, אגוז ולבו. לגט, לא מבינה, יכולה לזרוק את זה, לא שומרת את הגט, תכנס לזה כאל צרור ולא כאל אגוז, אלא הגט הזה. אז כאן אני שואל, האם אביה, נמשיך את הדבר הזה, וכן כאן אני חוזר, תמחק מה... כמובן. ובכן אני שואל, אחת כזאת, האם אביה יכול לשמור את ביתה? אז קצת דיברנו על זה לגבי מחלוקת רש"י תוספות. רש"י אמר שבקטנה, גם אביה לא יכול לקבל גט בשבילה, אבל אני רוצה שיהיה לו מחלוקת רש"י בצורה יסודית. אז אם יש לנו משנה בגיטין ס"ד עמוד ב', זאת המשנה העיקרית שאנחנו מדברים עליה, נערה מאורסה, היא ואביה מקבלים את גיטה. כמובן מדובר על מאורסה, אני מזכיר שברגע שהנערה נישאה, גם קטנה, אם היא נישאה, אביה יוצא מהתמונה בינה. מה המונח ההלכתי המתאים לה? מונח הלכתי פרדוקסלי, אבל כדאי להכיר אותו. יתומה בחיי האב. נכון, זה בדיוק הביטוי. יתומה בחיי האב. כלומר, למרות שאביה קיים, כאילו שהוא איננו קיים. כן, אביה יוצא מתוך התמונה,
ולכן היא נקראת יתומה בחיי אב. אצלנו יתומה בחיי אב, זה אחד שאימא שלה נפטרה, אבל זה לא הכוונה, כן? כלומר, אנחנו אומרים יתומה בחיי אב, כלומר שאביה איננו מהווה גורם בעבורה כשהבעל נשא אותה, אבל במאורסה היא עדיין ברשות אביה, וזאת כמובן פרשת נדרים שאנחנו מכירים להם, אם היו תהיה לירי, שהוא דרה עליה וכולי, כלומר שהדברים שבנערה מאורסה היא עדיין תחת אביה. אז נערה מאורסה היא ואביה מקבלת ביתה, אמר רבי יהודה, אם שתי ידיים שוכות כאחת. אלא אביה מקבלת ביתה בלבד, וכל שאינה יכולה לשמור את גיתה, אינה יכולה להתגרש, ורש"י מסביר, אפילו על ידי אביה. כלומר, כשאנחנו מדברים על מקבלת את גיתה או אביה מקבלת גיתה, זה בתנאי שהיא נערה או גם אם היא קטנה. אבל כשהיא קטנה, אם נלך לדעת רש"י המחמיר, שהיא קטנה שהגיעה לאיזה גיל? ספור וזו כל הדברים, לא? לא, זה גרסת הריף. פעוטות. לעונת הפעוטות, כלומר שכמו שאנחנו הגדרנו עושים את זה, כלומר שהיא מבינה מה זה כן, הפעוטות מכחן ניקח וממקרן ממקר, כלומר הם מבינים את המשמעות של החפצים, וכל הקשור הזה, זה בדרך כלל עכשיו גיל 9-10, וכדומה, גיל כזה, אם כי אני מזכיר, כל עוד מישהו קטן, אז אין... מדאורייתא משמעות משפטית למעשים שלו, זוהי תקנת חכמים לילדים בגיל הזה שאין להם אפוטרופוס, אלא הורים שיוכלו למכור, לקנות כדי חייהם וכדומה. כאן זאת נקודה שאנחנו צריכים להסביר אותה היטב, ואני רוצה לדבר קודם כל על שלוש מערכות יחסים אפשריות יש לנו בין האב לבין ביתו שהוא נוטל את גיתה. מה המשמעות שהאב נוטל את גיתה של ביתו, שהוא את גיתה לא מן הנישואים אלא את גיתה מן הנישואים כמו שאב. ובכן, אני יכול להגיד שהתורה מינתה אותו לשליח בעל, כדי להקל על הקטנה. למה התורה מינתה אותו לשליח? כיוון שהיא לא יכולה למנות שליח. קטנה לא יכולה, אין לה דעת למנות שליח, אין לה כוח למנות שליח. אז התורה מינתה את אב לשליח בעבורה, גם אם הקטנה לא מינתה אותו במפורש. זה מתאים לשיטת רש"י. כלומר, אם האב הוא רק שליח שלה, אז כלל ברור מאוד בדיני שליחות מהו, השליח לא יכול לעשות מה שמשלח לא יכול. אם היא קטנה מכדי לשמור את גיתה, כלומר היא לא מסוגלת לקבל גט בעצמה, אז גם שליח לא יכול לעזור, הוא עדור המשמעות של שלוחו של אדם כמותו, הוא מייצג אותו. אז אם היא לא מסוגלת, זה מתאים מאוד לשיטת רש"י. אבל התורה היא זאת שמינתה אותו לשליח. גם אם התורה נמנה, אבל אם אנחנו משתמשים והמושג המשפטי המוכר לנו שליח, אז זה על פי כללי השירות. אתה צודק, הלל, שאפשר לדבר פה על מושג דומה לשליח, אבל לתת לו שם אחר, קצת יותר ארוך. אפוטרופוס? אפוטרופוס. אתה תראה בזה, עבד, כן. ובכן, אפשר לדבר על אפוטרופוס. אמרתי לכם את עניות דעתי, זאת רק עניות דעתי, אבל אני חושב שהיא ממש נכונה. סליחה, כן, שמה המקור של האפוטרופוס בתורה? אברהם ולוט. ונשיא אחד, נשיא אחד ממטה, תיקחו לי לכל את הארץ. פסוק בפרשת נושאי, כשממנים שם 12 נשיאים, במקום 12 המרגלים, ולכן כלב בלפני נותר, כן, יהושע, עליו במדרגה, אבל כלב בלפני נותר בתפקידו, וכל השאר, ניצפן בפרנח, כן, שפועם בדמיות, אין לנו שמות אחרים, אבל זה נשיא אחד ממטה, תיקחו לי לכל את הארץ, כלומר, שלא נחיה, אני, בגישה שהייתי מגדיר אותה כגישה מאוד חרדית, לצורך העניין, ואני לא אוהב את זה,
היא קרה, אני לא מדבר על הפוליטיקה, אני מדבר עכשיו על, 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 על צורת ההבנה ממצוות התורה. הגישה המאוד חרדית תבין שמה המשמעות של גורל, כל אחד מקבל פתק מהכהן הגדול או אני לא יודע ממי, איפה בדיוק יהיה הריבוע שלו וזהו, אין ביקור ואין זה, ואת השם הייתה הזאת ונפלט בעינינו, וזה היום עשה השם נגיד אני מסליחה. אני לא חושב שזה הלך. אני חושב שהמחוזות שבהם השפוטים לקחו את הקלדם, זה כבר בפתקת יעקב, זה השתנה, אני יכול להגיד אצל מי, אצל שני שבטים, בפתקת משה, לא רוצים להיות קשור לפרשת השבוע, לא, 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 מרבר שלו שם, אבל דבר אחד נשאר פתוח, איפה יעברו הגבולות? אחר כך, אבל אחרי שיעברו הגבולות, יש לנשיא עוד תפקיד ומה הוא? לחלק את זה לבתי אב. כל ראש בית אב יחלק למשפחות. אבל הנשיא יחלק לבתי אב. מי יקבל בבקעה, מי יקבל בהר, מי יקבל יד הנחל, מי יקבל יד הבאר, מי יקבל את העיר השולטת וכולי, כן? אבל לפני שבטים, לא נמצא בעמק ישראל, לא נמצא בגליל התחתון, זה כללים, נכון? צריכים להגיע להסכם איפה יעבור הגבול. שוב, זה לא גבול כמו של ועדת שפיטת נשק, בגלל שהשפטים לא אמורים להילחם. אבל השאלה למי תהיה שייך את הבאר, למי יהיה שייך המעיין, למי יהיה שייך צומת הדרכים השולט על הדרך, למי תהיה שייך את עיר המבצר, זה דברים שהנשיאי השבטים היו צריכים להגיע ביניהם בהסכמים. ולכן הם הלכו לנחול את הארץ, ולדעתי לכן גם יסלחו, 12 מגלים, ושלחו בשביל הדבר הזה, והם משמעות הוא ייתן את הארץ מהי, כן, את העם היום שבדיה, אדמה נמצרים, יש בעץ סיני, כלומר, יש כל מיני מקומות, תגידו להסכם, אנחנו רוצים לאחר כך גם סיפור יושב. הוא שולח שלושה אנשים בשביל. ‫שולח אותם להגיע להסכמים ‫ולכתוב את הגבולות המדויקים של השבטים, ‫והגורל רק מאשר את זה. ‫הגורל רק מאשר את הדברים האלה. ‫מיון דעתי, 40 יום קודם יצירת הולד, ‫יוצאת בת כל מוכרזת, ‫בת פלוני לפלוני, ‫היא אומרת עוד משהו. בת, פלוני לפלוני, ניתנה לי שהוא יקדש. כלומר, התורה בעצם נותנת את היישוב. אבל ברור שיש כאן הבחירה החופשית. וגם בנחלות השבטים, ולכן כל נשיא שבט בעצם קיבל סמכות של מה? מלך. של אפוטרופוס. מי אמר מלך? אני. תודה. זה כמעט הסמכות של אפוטרופוס, אבל כדי שלא להשאיר את פניו של אשר ריקם, שבמקום להגיד אפוטרופוס הוא אמר מלך, אני חושב שזה המקור מדאורייתא לדינא דמלכותא דינא. זה בדיוק הכלל דינא דמלכותא דינא. אנחנו יודעים, אני מדבר על הכלל ההלכתי, לא מדבר עכשיו על סיסמאות ליום העצמאות, אני מדבר עכשיו על הכלל ההלכתי, מה שאומר הרמב"ם בהלכות גזלה ואבדה. כלומר, את העובדה של המלך מותר לגבות מיסים כדי לבנות גשר. לגבות מיסים כדי לסלוק כביש. כלומר, שהוא חב לך, והוא מזכה לך. והוא מחליט איפה הוא יחוב לך, ותמורת מה הוא יזכה לך. כלומר, שהוא לא לוקח את זה בשביל עצמו, זה דינה דחמסנותא, זה לא דינה דמלכותא. אלא שהוא גובה ממך מיסים, לטובת שיפור איכות החיים כאן. וזה נלמד מהאפוטרופוס, וכיוון שהאפוטרופוסים הם נשיאים, לכן זה יסוד דין הדין. ואני אומר, זה כאילו זה חידוש גדול, אבל מה אני אעשה את זה? עד שאשר אמר את זה, אי אפשר היה לדעת. יש ממד. ובכן, לעניין שלנו אני חוזר על מה בעצם דיברתי, כן, זה דין אפוטרופוס של אב כלפי ביתו.
כלומר, ההגדרה ההלכתית של האפוטרופוס, תגידו לי בארבע מילים, מה ההגדרה ההלכתית של האפוטרופוס? יכול לזכות ולחוב לו? משהו יותר מדויק, לחוב על מנת לזכות. זו היה מדבר. לחוב על מנת לזכות. מה האפוטרופוס, מותר לו לקחת את הכספים של הקטן כדי לקנות לו גבינה לארוחת בוקר. זה היה נקרא לחוב על מנת לזכות. כמובן יכול גם לעשות דברים יותר משמעות. אבל הגדרת האפוטרופוס זה לחוב על מנת לזכות. זכין לאדם שלא בפניו, זה זכות נטו, וזה כמובן, אני לא צריך מינוי לאפוטרופוס, ודאי שאני לא צריך מינוי לנשיא. כלומר, על פי סיסמאות הבחירות של המפלגות, אז אני לא צריך דין הדמלכותה, ואני לא צריך דיני נשיאות, למה? כי מה שהמפלגות מציעות זה רק לזכות לך, כן? כלומר, לא יקחו לך שום דבר, רק יזכו לך בזה ויזכו לך בזה ויזכו. אבל כיוון שאנחנו יודעים שהסיסמאות האלה לא מתקיימים. כל שלטון זה שלטון של לחום על מנת לזכות. זה דין המחוזים. זה יקראו לדין המחוזים, כשאני מדבר על דין המחוזים, במושגים של הרמב״ם, שמביא את זה מלכות פסילה ועבידה, ומביא את זה לדברי ניסים, כל סוגיית נטלו מוכסים את חמורו, ונטלו חמור אחר, וכו' וכו'. כלומר, מה שעושים כשגובים ניסים מאדם, וכמובן תמורת שיפור התעבורה, או אני לא יודע מה, שיפור כל מיני דברים אחרים. ברור, כן? וכן, אני חוזר לעניין שלנו, ואני מניח, וזה באמת יותר מסתבר, שהאב הוא לא שליח שלה, אלא הוא אפוטרופוס. אם הוא אפוטרופוס שלה, אז ברור שהוא יכול לקבל בשבילה גט, גם אם היא לא בת דעת ולא מסוגלת לשמור. כלומר, התוספות שחוקים על רש"י, בעצם כמעט כל הראשונים חוקים על רש"י, מי עוד יחד עם התוספות חולק על רש"י, מישהו מפורסם? כמובן, הבאנו את הריטב"א, את רבנו פרסקס, אבל מי הכי מפורסם כמו התוספות שחולק על רש"י? אחד שמאוד אהוב עליי. בעל המאור? בעל המאור, כן, טוב, אתה אומר, אתה יודע שאתה יודע שאתה אומר, אני לא יודע שאתה אומר, הוא אמר את זה, אבל נכון, בעל המאור אמר את זה, כן? כלומר, בעל המאור אמר בדבר הזה שהוא חולק על רש"י, כן, כלומר שוודאי יכול לקבל גם בעד פתאום קנה שאיננו מסוגלת לשמור. והדין הזה של האפוטרופוס, אני רואה אותו בעיקר בתוספות, אני אקרא אותו בדרך כלל תבינו מה הדעה השלישית, אז תבינו למה אני מדגיש את הדבר הזה. והתוספות אומרים שם בגיטין, בסמכתל המוגבד, בדיבור מתחיל נערה מהומסה, אתם יכולים להסתכל, והד אמרים לנו בגמרא, יד יתה רזה חילה רחמנה, היינו יד האב. זה יד עצמה עיקר, שיש לה בבגרות, ולא ניתן לה יד האב לבטל כוח ידה. כלומר, שתי ידיים זכות ככה, ונדעו משתת על יהודה. אז ברור שהם אומרים, היד שלה היא עיקר, היא נערה. יש לה גם אב. האב הוא בגדר אפוטרופוס, כלומר הוא זוכה עבורה. כלומר, כל מה שניתן לאב זה לצורך זכות ולא כדי לבטל את כוחה. אין שום סיבה לתורה לבטל כוחה של נערה. אם יש גם לקטנה כוח לזכות בגט, מה הוא ייתכן שלא צריכים לזכות? וכבר אנחנו חוזרים לרב חיים להקצות, כן? ייתכן שרק כוח לקבל גט, ולא יותר מזה. אז אם קטנה כאמור מקבלת גט, אז יש לה יד. האבא זה יד נוספת. ממילא אין טעם לגרר את ידה. מה פירוש יד נוספת? אמרו לו אפוטרופסות כדי לזכות לה בכל מיני דברים, גם לכל מיני לזכות כיוון שזה טוב לה, כלומר זה איזשהו משפר, אבל זה דין של אפוטרופס. יכולתי גם להגיד דרך שלישית ביחס בין האב לבת, מה הדרך השלישית? אני יכול להגיד שהאב הוא בעל מעשה הגירושים. כלומר, מה זה בעצם גירושים? גירושים זה הסכם בין הבעל לבין האב על התרדה של הבת המתגרשת שנתונה עדיין תחת ידיה. כלומר, התרדה
של הבת המתגרשת לכל אדם, זה בכלל לא הסכם איתה. זה הסכם בין הבעל לבין האב, מה שמזכיר מאוד התרת נדרים. אתה צריך איזשהו שילוב בין הבעל לבין האב לגבי הנודרת עצמה, והיא בכלל לא מהווה פה שום פונקציה לעניין שלנו, מה היא ומה התפקידה. כן? כאן, אם אני אומר את זה, ודאי אי אפשר להגיד את התוספות. התוספות אומר שידה היא עיקר, והיד שלו תפילה לידה, נכון? אבל לדעת רבי יהודה, יתכן התוספות ידעו, שזה אבי אבלוהי, אבל אני מדבר אפילו לדעת חכמים שהלכה כמותם, יתכן כאמור להשקיף על היחס בין האב לבין הבת בצורה שונה, ואת זה מצאתי ברמב"ן במלחמות. בוא תסביר. ‫אמרנו מלחמות, הכל בסוגיה בסמך דלת, ‫שבדפי הריף זה בגיטין כמובן ‫למד עמוד ב'. ‫למד עמוד ב' זה הדף סמך דלת בשעת. ‫אני קורא, אבל נחר נקרא ‫כאום נחמן בפשט, ‫דעינה עושה שליח. ‫שאין הנערה במקום האב, ‫אלא כשליח שמינתה תורה ‫בדבר שמתכנסת עצמה לרשות הוגיה, ולא זכתה לעשות שליח מעתה קטנה שנה בתורת שליחות ואין לה יד בשל אחרים כלל אביה ולא היא. דאדרינן לפשטה דמנית לנערה ולא קטנה. לפי שהיא זוכה בגט, אומר כאן הרמב"ן, לפי שהיא זוכה בגט לאביה. לפעמים מה שאני אומר. כלומר יש כאן שליחות, כמו שאמרנו מקודם ברש"י, אבל הפוך. לא שהתורה מינתה אותו לשליח שלה, אלא התורה מינתה אותה להיות שליח שלו. הוא צריך לזכות בגט, הוא בעל המעשים. הרמב"ן מסביר, אבל נערה, כיוון שישנה בתורה שליחות, ילדה תורה לסוף דעתו של האב, שהוא רוצה שתכניס את עצמה לרשותו. כלומר, בואו נגיד מאיזה דין יסודי הנערה יכולה לקבל את הגט? מדין זכין לאפק, מדין זכין לאדם שלא קרה. רגיל והתורה ירדה לדעתו שהוא רוצה, כן, שהיא תכניס את עצמה לרשותו, אז מדין זכין לאדם שלא קרה, היא זוכה בגט עבורו. כלומר, אני יכול להגדיר אותה כשכיחה שלו, אני יכול להגיד שהיא בעצם זוכה עבורו, כן, אבל היינו רע, בעיקר אני מסובב שזכייה עם מדין שלו. זה סיפור. ואין לו כפדה בגירושים שיעשו בעל כוחו, כל זה לסמורה קבלת כבודתנו המשמים, וסעד יש דם. זה כמובן דבר אחד, כיוון שהזמן מתקצר, אני כמובן מדלג, אני רוצה לדבר פה על שלוש המחלוקות העיקריות בסוגיה, ולא כל אחת מהן בעת משמעות. דבר ראשון, האם אביה מקבל את גיטה של קטנה שלא יודעת לשמור את גיטה, ואם אביה מקבל את גיטה של שתה, לא מדין שמירה, אני מדבר שם מדין יד. רש"י אומר שהוא לא מקבל. בעל המאור בער אותו, כי הוא לא יכול לשמור אותו. אתם זוכרים כך הוא בער את רש"י. אבל יכול להיות שההסבר לרש"י זה לא ההסבר המעשי שלא יכול לשמור עליה, אלא ההסבר הלמדני שאנחנו נתנו. גם אם הוא יכול לשמור לה על הגט, אם היא לא יכולה לשמור, גם אם הוא שליח שלה, לא יכול להיות לה לא יותר כוח. אז, אבל גם יכול להיות, בגלל שלדעת רש"י הוא לא משמר. בסדר. ברור שהתוספות בבעל המאור וכל הראשונים, שסוברים שאביה מקבל את זה, גם שקטנה שאיננה יודעת לשמור, אז הם מניחים שתי אנשים. קודם כל, אבא יכול לשמור על קטנה שלא תחזור בבית בעלה, וזו היא השפירה הקלה, השפירה הקשה הייתה על התפקרות, ואז כבר דיברנו שאפילו בהתפקרות הוא יכול לשמור על קטנה. לדעת מה הוא משמע. אבל ודאי שהוא יכול לשמור עליה שלא תחזור בבית בעלה, לא לגמרי עובר. ונותי שמושים מפרשים בפוסות בעיקרות ודרש, שמתכן שלא. אבל ודאי, התוספות בעל המאור מניחים שהוא משמר אותה שלא תחזור בבעלה, והדבר השני הוא לא רק כשליח שלה, אלא באפוטרופוס. לכן הוא יכול לקבל ערובה גט גם אם היא מסוגלת.
אלה הם שתי ענות. הדבר השני, מחלוקת חשובה מאוד, קטנה שיודעת לשמור את כיתה. מקבלת כיתה, את כיתה באירוסיה שיש לעם. עצמנו מדובר על נערה, שבנערה היא מקבלת את כיתה. מבין מזה הריף, וכך גם רש"י בגרסה שלנו, כן? נערה מקבלת, אבל קטנה לא. כלומר, נערה רק, כלומר, קטנה, סליחה, רק אביה יכול לקבל את כיתה. כמו התוספות, כך רוב הראשונים, למיטב ידיעתי, רק הריף, אגב, כמו הריף גם עוד יהודי חשוב, שמופיע אחד בראשונים, והוא רב היי גאון, אף אחד לא מפקפק פה בחשיבותו, אבל שיטת הריף ורב היי גאון ורש"י לגרסתנו, מה שכתוב אצלנו ברש"י, זה שנערה מקבלת את כיתה, אבל קטנה, רק אביה מקבלת. ולכן כתוב במילה, נערה מאורסה, היא ואביה מקבלים את כיתה. הקטנה, מדובר בקטנה של בת. אביה מקבל ולא היא, וכנראה בקטנה, היא לא נחשבת בעלת המעשה, כאן יש לנו איזשהו חוק ברש"י, אפשר לפתור אותו, אני לא אפתור אותו עכשיו. אבל מכל מקום, בעל המאור והתוספות, אגב התוספות כאן זה הריב"ם, יצחק בן מאיר, לפי התוספות כאן, הריב"ם, בעל המאור, הרמ"א, מאיר הלוי והרשב"א, כולם מספרים שמקבלת את כיתה כיוון שהיא בעלת המעשה ולא הוא, רק התוכל המעשה. אבל בקטנה, הוא בעל המעשה, היא לא בעלת המעשה. בקטנה, כן, בקטנה זה עסקה בין הבעל לבין האב. שוב, אם היא תנסה, אז היא יכולה לדעת. אבל כרגע, כיוון שיש לדעת קדושה, אז ביחס לאביה, היא לא נחשבת שום דבר, ולכן כשיש לאב היא נטילה כלפיו, ורק הוא מקבל את הגט ולא. לא כאמור שיטת ריף, רבי גאון, ורש"י, בואו נגיד בשיטת הראשונים, רש"י לפני שחזר. דעת כל העמק הבבטה שהבאתי, הריב"ם וסיעתו, וכך גם רש"י, אחרי שחזר והגיע, למשמעויות, אז גם קטנה יכולה לקבל את הגט, ואין הבדל בין נערה וקטנה, הוא מתמנה עליה רק לאפרופוס, גם בין הארצה בקטנה, לא שהקטנה מתעלה פלאי אישית. לא עם החלוקת השלישית. החלוקת השלישית היא מחלוקת רבי יהודה ולאומית. האם בן נערה, לדעת רבי יהודה רק אחיה מקבלת גיתה, והוא בא למעשה גם בן נערה. לדעת חכמים, בן נערה, ודאי היא בעלת המעשה. וחוזה, בין הבעל לבין האישה, זה הגט. זה בין הבעל לבין האישה, ולכן היא מקבלת, והוא רק יד נוספת כאפוטרופוס שלה. נתנו לנו חמש דקות בלבד, כיוון שבשבוע הבא אנחנו ודאי לא נמשיך את זה, כמובן יש את זה להמשיכה. אז אני רוצה לדבר רק על דבר אחד, שעליו כבר דיברנו, והוא חשוב מאוד. השאלה שאני מדבר עליה עכשיו, תלויים כמה דברים, גם דברים שאמרנו. האם מעשה הנתינה ליד של האישה צריך להיות מעשה נתינה לשם גירושין? או זה יכול להיות לשם פיקדון? ואז כמובן הגט הוא פיקדון בידו. והוא יכול להגיד לה אחרי כמה זמן, תשמעי, אני רוצה שבגט הזה תתגרשי, הגט פותח את העולם, ואז הגט מקבל משמעות ביד שלה, לא כפיקדון, אלא כגט גמור. השאלה אם הדבר הזה אפשרי, זוהי מחלוקת ראשונים שמביא אותה בהרחבה הרבה גילויים שדיברנו עליו, אני מזכיר התוספות והראש סוברים,
שחייב למסור לה לשם גירושין. הוא מוסר לה לשם פיקדון, הוא צריך לקחת ולתת. אפשר להסביר את זה בכמה דברים. אבל לפני שאני מסביר, אני רוצה להקריא פה למען הקיצור רק את הראש. אני מביא את התוספות. הראש זה בפרק ח' סימן ז', וכי הוא אומר, דמיקרי שפיר נתינה כמעט שבור נתחיל הנתינה. הנה משפיר ונתן, אף שהיא גמרה הנתינה. בהמשך הוא אומר, אבל מי שבתחילה האחרונה לא באה גט לידם יד הבן, כיוון שתחילת נתינתו, עכשיו מילה בקול, כיוון שתחילת נתינתו להתגרש, נתנו בידה ונתן קרינה. כלומר, אבל די הכל שתחילת נתינתו, הרי יש לנו כל הקודם קורמת, אבל גט בשני שלבים, שהוא אומר לה, אני תכף, אחרי שבועיים, אבל הראש הוא מביא את התוספות, תחילת נתינתו להתגרש, כלומר נתן לה את זה לצורך גירושין. איך להבין את הצורך הזה שהוא ייתן לה על מנת להתגרש? אני יכול להבין את זה בשתי דרכים. דרך אחת, לתת את הגט, וזה הדרך הפשוט. הוא נותן לה את הגט לא בתורת גירושין. זה לא מעשה נתינה, כתוב בתורה ומתן. אמרו לנו לחלוטין שבינתיים שנאמר, כתוב להניח תפילין, נכון? אמרו לנו, והיה לאות על ידך, אמר ישראל, שהוא מתכוון. שוב, אני לא נכנס לגמרי לשאלה מצוות צריכות כוונה או לא, אבל הכוונה בפשטות היא חלק מהמעשה. הוא נותן לגן לשם פיקדון, זה לא קשור אותה. כתוב כל אחד ריטי, ברשות הדברי. לכן ממילא, אם אין נתינה לשם גירושין, זה לא נחשב כמעשה נתינה. זה לא נחשב כמעשה נתינה. אם אין נתינה לשם גירושין, זה לא נחשב כמעשה נתינה. אני יכול להסביר את התוספות ואת הראש גם בעוד צורה, וחשוב לי שאנחנו נשמע אותו. כשאני נותן גט לאישה לשם פיקדון, לצורך העניין, אני נותן לאישה גט לשם פיקדון, אני לא יכול אחר כך להגיד לה, תשמעי, זה יהיה לשם פיקדון, כי עכשיו לא עשיתי שום דבר. למשל, למה הדבר הזה? נניח שאני נותן לך את הטלפון הזה לשם פיקדון, את הטלפון, אוקיי, חיים. אני נותן לך את הטלפון לשם פיקדון. האם אני יכול להגיד, טוב שזה יהיה שלך? לא, למה? אני לא יכול להגיד לאישה, עכשיו הגט היה לשם פיקדון, עכשיו שהוא יהיה שלך. אני עושה את קנייה. מה זה קנייה? שאני לוקח מחזרה ונותן. אבל עצם הנתינה לפיקדון לא טוב. הרשב"א והר"ן, אני אקרא את לשונה, אני אקרא כאן בר"ן. כאילו כי אמר לו לבתר האחי אגידך, אפילו אחר שבא לידה, נהנה ונתן בידה כלום. ואף על גב דלתינה לשונה עליו כלום הוא, והוא עדין שכשנתנו לו לשם פיקדון, או שלא לא, לא, לא משנה, ואחר כך אמר לה אגידך, כיוון שמיד הבעל דל בידה. מה ונתן בידה של הרשב"א והר"ן מצומצם מאוד. גם אם נותן על שם פיקדון בסופו של דבר, הוא נתן, יבוא מה שנקרא מעשה נתינה. מבחינה מסוימת זה מזכיר מאוד את המחלוקת שדיברנו עליה אתמול בין רב חיים לבין הקצות. האם בגט האישה צריכה קניין? הוא מספיק סתם אותו. לדעת רב חיים שהאישה צריכה קניין
על פניו נראה שכשהוא נותן לה את זה, הוא צריך לתת לה את זה לשם כיבושים, הוא לא יכול לתת לה לשם פיקדון ולהגיד לה אחרי שבועיים, טוב, זה יהיה בידי השם. כן, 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 כן. כי איך יתבצע הקניין? קניין, הוא צריך לקחת מן את הגת ולתת לו עוד. לכן זה לא נקרא נתינה. כי פיקדון ברשות התמרים. אבל ברור שהרשב"א והר"ן צריכים להניח עוד הנחה. נתינה לשם פיקדון זה נקרא ונתן בידם. כלומר שנתינה זה רק אפס כוח גברא כמו בנתינת ידם. כלומר אם קוף נותן לך את הידיים זה לא טוב. מי שנותן לך את הידיים הוא לא חושב על זה, זה לא מעניין אותו, הוא בכלל מדבר בטלפון. ואתה אומר לו, תשפוך לי מים על הידיים, הוא כן, כן, שופך מים על הידיים, לא צריך לבן כלום. ברור שיצאתי ידי חובה ונטילת ידיים, כיוון שמה שהיה פה זה כוח גברא. ואז אני אומר, ונתן בידע, די לרשב"א ולר"ן כוח גברא. למרות שבעצם זה נמצא אצלם, וכאן יש נקודת מחלוקת חשובה מאוד, שאנחנו נזכר, וכאן לדעתי, בדבר הזה אני רוצה כבר לסיים, מה זה גירושים? הם גירושים, זה מה שהבעל עושה. בעל נותן לגט, יש כאן מעשה של הבעל, הבעל מגרש, הבעל חותק, את הקשר בינו לבין אשתו על ידי שנותן לה גט. מעשה הגירושין הוא מעשה שלו. האפשרות השנייה שלא הבעל מגרש. מי מגרש? מה? הגט. הגט. הגט מגרש את זה. הגט מגרש. הגט יש חלות של מגרשת. אני צודק רק שאתה אומר, והתורה, זה כמובן מזכיר לנו את הסיפור המאוד מעניין בגמרא, ש... נתן אדם נתן לה את המקרס, נתן לה אישה סבבות. ויש דיון עם זה להגרש. כלומר, התורה מגרש. או בואו נגיד מה שהתורה הגדירה, הגט הוא מגרש. אני צריך תנאי שהבעל ייתן מגרש. הגט הוא מגרש. כאן אני יכול להגיד שמעשה המדינה יכול להיות גם מעשה המדינה קטן מאוד של כוח גם לאנשים נתן בידה, נתן בידה לפיקדון, ואחר כך הוא מספיק שזה יהיה גירושים, אז בסדר, יש לה גט שגרש. הגט. אם אני דורש מהמעשה של האיש יגרש, כאן נראה שאני צריך כוונה בשביל המעשה, מדינה של גירושים. זה אני מקווה ברור, אלה הדברים העיקריים שרציתי להבהיר, דילגתי על כל הדברים באמצע, אבל אלה הדברים העיקריים שרציתי להבהיר, בזבזנו את השיעור, אני חושב שזה גם יסייע לנו מאוד, גם כשאנחנו נראה את המשך הדברים בסימן ובאבני מילואים. שוב, מה חתימה טובה לכולם, שאני לא יודעת, אני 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 לא יודעת,